אני קלה. עם מי? עם יוסף גודמן. פשוט ידעתי איך הוא. אני לא יודעת. את הכל בשבילי. אני אוהב אותך. זהו, זה הסתר. זה כל כך חזק, בא לי לצעוק מהתלהב. אסור שהוא יראה שבא לך לצרוח. זה דבר ש... אסתר! אסתר! תשברו את הדלת! איבדת הכרה! איבדת הכרה! תעשה לי לאמבולנס! מה אתה חושב על החתונה? אני לא מתכוון להתחתן כרגע. זאת החלטה שלך? את לא חייבת להחליט עכשיו, החלטה כזאת צריך להקל. את יפה. מה הבת מרגישה לגבי השידוך? אתה קרוב מדי. זה יכול היה להיות יותר קרוב. יש משהו שאת רוצה לשאול אותי? אולי אתה רוצה לשאול אותי? Thank you.